gotta get closer. Dad, just take the picture. יש משפחות לחוצות. מסתוריות. Our stepmother's a spy. מעופפות. מלכותיות. I've been dreaming. יש כל מיני משפחות. אבל יש רק מקום אחד. שבו כולן נפגשות. It's always nice to make new friends. ערוץ yes5. It's showtime. Brace yourself. ערוץ שלם של סרטים. לא מאמין. כוכבים. וחברים. שיעשו לכם שמח בבית. גם בעברית. זה די מרשים, אה? yes5 HD. ערוץ סרטים לכל המשפחה. רק ב-YES.